זו הדלת של רן דנקר, אני אחינועם בר, ובאנו לבקר אותו על הבוקר, לראות אם באמת הבית הוא בית משוגעים. הוא לא בבית, בואו נקפל. שלום. שלום. מה העניינים? כי גם ככה פה זה בית משוגעים. פשוט רציתי שתהיה כניסה כזאת חליסי וייב, כאילו שאני אבוא עם השן. כן, פתחת את הדלת, אני כמעט מתתי מרוב ההדים, היופי, וואו, הוליווד, ממש. אבל אי אפשר להתעלם פה, אני יכולה? בטח. זה הבטח מאוסס של רק שלא תיגע, המתונפת הזאת. לא, האמת שממש אין לי... יפה. זה לא יפה. זה יפה לך. אני נראית כמו עכבר חלל. אני מבחינה, ככה בזווית העין, שיש לך פה מקרר ממוגנט. אז קודם כל, כאילו, רן ואיתי, הנאהבים והנעימים. נכון. זו אימא? זו אימא. זה? זה אני. הילד הזה נראה מארץ אחרת. ופה יש לך את ליבי החמודה. ליבי! מה את רוצה? היא אגב נהייתה קובב רק לאחרונה. זהו, לא רציתי להעליב. ליבי, את קצת נהיית קובב. נהיית קובב. היית פריצת השנה שלנו עם שווים, אתה ואילי בוטנר, ועכשיו יש סיכוי ממש טוב שאתה תהיה או איש השנה או שיר השנה או גם וגם. וואו. כסגירת מעגל. זה די סגירת מעגל ודי מטורף, וכן, ולבוא לזה גם כזה עצמאי, זה משוגע. כן, ואגב, גם את הפרס הקודם, אם אני אזכה, אז אני מבקש לקבל אותו, כי את הפרס הקודם דלית רצ'סטר לקחה לי. היא גנבה לך? גנבה אותו. דלית. גנבה. טוב, אנחנו נבוא איתה דין וחשבון. רוצה להחזיר אותך בטובך קצת דאון ממורי ליין. אתה אמנם לא צרכן טלוויזיה גדול, אבל רק שתדע. את יודעת שאני נגיד לא ראיתי לא סיינפלד, לא חברים. אני יודע שזה תעודת עניות. אני יודע, חברים, אני יודע, זה רגע קשוח להגיד, לא ראיתי. אוקיי, נמשיך. אני מניחה שאתה יודע, אבל שבסגרים אנשים חזרו בהיסטריה לשיר שלנו ולדני הוליווד. מסתבר שכן. אבל אם זה עובד עדיין על הנפש המתוחכמת של 2022. אז אני רוצה לבדוק כמה הנפש שלך מתוחכמת. ברשותך, הכנתי לך קטע. בגלל זה המחשב פה? גם בגלל זה. רק אם יש לך חיתול קצת, למה זה שם? זה פשוט... זה שני שחקנים טורקים. מופת! האמת, תשמעי, משחק טורקי לחלוטין, תן לי, תן לי. עם הרבה קסם. איפה אתה עושה מוזיקה פה בבית? יש לי את החדר שבו אני מסתגר. או! זה החדר. לשם אני רוצה ללכת. ועכשיו, רן דנקר, אתה צוחק! סליחה, זה יצחיק אותי. ועכשיו, רן דנקר, איש הברק. יש עולם בתוך ענן, ממלכה אחרת, לא כל כך רחוק מכאן, הנשמה סוערת. אני הוא איש הברק, במאה מרחק, אני גדול, אני חזק, משחק את המשחק. עוד? עם ברק כוכבים, יותר מרגש, נצח אויבים, והחיים יותר טובים, תודה רבה, כמה אתה. ככה, כמה שאלות יש לנו עליך, זה כאילו החלק היותר רציני של הזה. אז כאילו, שים את הרשת פניך הרצינית רגע. מי אתה ומה אתה אוהב? אוהב לישון ו... לאכול חומוס בלילות. כמה מחשבות. תגיד, על מה אתה חושב? וואי, אני לא מפסיק לחשוב. אני בן אדם שאוכל את הראש בגדול כל הזמן לעצמי, נון-סטופ 24/7.
חושב, בגדול, האדם החושב. האדם החושב. תגיד, היה שם רב או שזה... זה היה שכונה לגמרי, לגמרי, לגמרי. לא היה רב, זה היה בתחתונים בבית. מתי תביא לנו את הנובלה? אחרי שראיתי את הסצנה פשוט הטורקית שלי עם נינט וגידי ושרון סילבר, אני בספק, אבל יכול להיות אם כן, אולי. מה זה אומר היית אז עם חצי עיר? חצי עיר זה חצי מה... נגיד... חצי מה... בן אדם. חצי בן אדם, כן. בדיוק. אני נוזלת, אז תכניס אותי חזרה למזגן. למזגן בואי. ביי, מאמי, תודה. תודה רבה. וואו. לא פשוט. זה בית משוגע.